עניין החסות של סאברס? תמיד שואלים אותי איפה אפשר למצוא מעיין טוב, אבל קרוב לבית, אז לקחתי את החבר'ה היפהפיים שלי ונסענו למועצה אזורית בנימין. חבר'ה, חצי שעה מהבית ויש פה מלא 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 מעיינות. יצאתי לשישה מעיינות מומלצים, אספתי לכם מידע ובואו נצא לדרך. מעיין ראשון שלנו להבוקר זה מעיין גבורה, שתי בריכות יפהפיות, הגענו בשש בבוקר אז אין בכלל אנשים, גם קריר פה ואנחנו בתחילת אוגוסט ומה זה כיף, הולך להיות אחלה יום. יש כמה דברים ממש יפים במעיין הזה, אחד זה השולחן שאנחנו יושבים עליו, הוא ממש מותאם, מונגש לנכים, דבר שני, יש פה מלתחות ותכירו את הבחור הזה פה היקר. הבחור הזה ברוך אשכרה קם, עכשיו שש וחצי בבוקר, יש פה 40 מעיינות שהוא עובר אחד אחד לנקות אותן. מה המעיין הבא? אין עוז. המעיין השני שלנו להיום נקרא אין עוז, כמו שאתם רואים, בריכה ענקית, צלולה ויפה, בחור מקומי פשוט רצה שתהיה פה בריכה, אז הוא לקח את הנביאה פה מאחוריי והזרים אליה מים לתוך בריכה, מהמם, כיפי, ואני לא יודע איך, כבר שבע בבוקר ואין אנשים, אז שיהיה יום טוב ואני מחכה להמשך היום. מעיין מספר 3 בטיול המגניב הזה, מעיין סופר מגניב, גדול, מים קרים, גישה לנכים, זה די מדהים אותי, יש פה את אלן פלן, נועם טרייבר וז'אן. מה צריך יותר מזה בחיים, תראו איזה מקום, לא. אה, זאת רוצה להגיד אלן, בואי דבר. תביאו את המפה! לא, מטומטם, תגידו מפה! ילדים יקרים, תגידו מפה! מפה, מפה! אני דורה, וזה הקוף שלי בוץ, ויש גם מה, יש שועל, חטפני. חטפני, הנה רום. חטפני? חטפני, אסור לך לחטוף. טוב, בגדול התחלנו היום, נסענו דרך כביש 5, ירדנו, התחברנו לכביש 60, והגענו לקידה. בבא, כביש 5, אריאל, יורדים, צומת תפוח, עכשיו אנחנו נוסעים לשילוע הקדומה. בהמשך! נוסעים למעיין עטרת, יש שם שני בריכות מדהימות. כפרה עליך, איזו קריזמה. איזו קריזמה נוטפת, אחי, איזה הסברים. כפיים למסי. כפיים לאוטו. מה שיש מאחוריי זו לא פחות מהעיר שילו, עיר הבירה המקראית האגדית של ארץ ישראל. יהושע בן נון הקים אותה, ואחרי זה היא נפלה בקרב מול הפלישתים. עצוב מאוד, אבל תחשבו שעברו אלפי שנים מאז, ועכשיו יש פה אתר ארכיאולוגי, חבל על הזמן, גם עם מיצג אור קולי וגם עם כל מיני מיצגים אחרים. ממליץ מאוד לבוא לפה, גם הנוף לא נורמלי באמת. אתם יודעים אחדים שיש פה מעיין, כי יש פה עץ תאנים למעלה, דולב ומים. מי שיש פה מים הופך את זה למעיין, ולא סתם מעיין, מעיין מספר 4! יפה מאוד, מעיין מספר 4, אמנם הוא הכי קטן, אבל הוא מים הכי קרים, אז אני ממש ממש מבסוט, יש לך משהו להגיד? מעיין מספר 4, חברים. אני לא נכנס לפוליטיקה, ובטח שכל אחד יעשה את הניהול סיכונים שלו, אבל אני רק אגיד שאני פה כבר יום שלם, וכל המעיינות היו פשוט יפהפיים, מתוחזקים להפליא, ואנשים פשוט טובים, לא משנה באיזה צבע, גזע, דת, מין. זהו, אני עכשיו הולך לשבת לשתות קפה בשקיעה, לאכול אבטיח, אנחנו נתראה בסרטון הבא, פרגנו לי בלייקים, תגובות, וגם שיתופים. שבוע טוב.